תאריך הראשון לעשירי 2019, סמוך לשעה 2:20, דווח על אירוע ירי ופינוי של מספר נפגעים בכפר מג'ד אל-כרום. מחלק רצח של ימ"ר צפון, אשר הגיע למקום, פתח בחקירה ואיסוף ראיות פורנזיות מהזירה. כתוצאה מהירי, נקבע מותם של שני אחים, חליל ואחמד מנה, ופציעה של שניים נוספים, כאשר החשוד בביצוע הירי נמלט מהזירה. יומיים לאחר מכן, בתאריך 3/10/19, נקבע מותו של אחד הפצועים מהאירוע, מוחמד סבא, אשר היה חברו של החשוד, שהתעמת עם אחד האחים ממשפחת מנה. במהלך החקירה בוצעו פעולות רבות לאיתור החשוד, ובתאריך 16/11, כחודש וחצי לאחר האירוע, הסגיר עצמו החשוד לידי המשטרה ונעצר. כאמור היום, בתום חקירה מאומצת ומורכבת, הוגש כתב אישום כנגד הנאשם על ידי פרקליטות מחוז חיפה. במהלך שנת 2019 הוגשו על ידי משטרת ישראל והפרקליטות כ-37 כתבי אישום בגין אירועי רצח במגזר הערבי. המחוז הצפוני ומשטרת ישראל ימשיכו לפעול בנחישות כנגד אירועי אלימות בכלל ובמגזר הערבי בפרט.